דמי חסות או פרוטקשן זו שיטה לסחיטת כסף המופעלת לרוב על עסקים קטנים או על משפחות. אבל אולי כדאי, כך על פי ויקיפדיה, אולי כדאי לעדכן את הויקיפדיה הערב, כי מתברר שפרוטקשן יכולה לשלם גם ממשלה. כך זה עובד. חברת כנסת ממרץ ניגשת לשר החוץ עם 8 מלווים כל הג'מה, כדי שיהיה לו ברור שכולם צריכים להיות מרוצים, ממש מרוצים מהפגישה. כמה מרוצים? בוא נגיד מאות מיליוני שקלים לכל אחד, לכל רשות. הנה כך זה נשמע. סדר גודל, סדר גודל של כמה כסף מדובר? מאות מיליוני שקלים. סדר גודל של מאות מיליוני שקלים. לחברה הערבית. לחברה הערבית בכללותה. עכשיו תגיד, זה חוץ מתוכנית החומש? הכל. בואו נעשה עוד רעיון, ואתם תקבלו הכל במפורט. אתם תקבלו הכל במפורט, כך אומר ראש עיריית נצרת. כולם יצאו מרוצים מהפגישה הזאת. אבל אתם יודעים איך זה היה נראה פעם? בואו תראו מה לפיד פעם חשב על פגישות מהסוג הזה. מה שאנחנו רואים כרגע זה לא מסע ומתן קואליציוני, זו עסקת שוחד. אין לזה שם אחר. זה שוחד, זה פלילי, זה למכור את המדינה. שמעתם? פלילי, מוכרים לנו את המדינה. תלוי למי מוכרים את המדינה, בואו תראו עוד קצת מה לפיד. לחברים שלהם ולמגזרים שלהם. במקום זה הם לקחו את הכסף שלנו ונתנו אותו לכל מי שהיה מסוגל ללחוץ ולשחות ולהפעיל עליהם כוח. במקום זה הם לקחו את הכסף שלנו וקנו בעזרתו שקט קואליציוני. אך הכסף שלנו החמוד הלך לו לשקט קואליציוני. כן לפיד, כי יש אנחנו ויש ההם, הימנים, החרדים. כשהממשלה הקודמת רצתה לתת כסף כדי לבנות יישובים או להוסיף לימוד תורה, זה ממש אסון, אסון חמור, מעשה פלילי, לוקחים לנו את הכסף. אבל כשממשלה נסחטת בידי זועבי והג'מה, זה ניצחון הממשלה. כך לפחות מגדירים את זה בערוץ 12 ובערוצי שמאל אחרים. בואו תראו, כך זה נראה. יש? הנה כך זה נראה. אז למה שלפיד ייבהל מהפרוטקשן הזה, אם נותנים לו הגנה גם בכלי התקשורת? ואתם יודעים מה? אל תתפלאו אם בקרוב נגלה שאחת ההבטחות הייתה גם אולי לבטל את הריקוד דגלים ביום ירושלים. כי אין גבול לכמה הם מוכנים למכור את כל הערכים שלהם כדי להישאר שם בכיסא. אתם יודעים מה בא לי לומר לכם? מושחתים, נמאסתם.